כן. אחר הצהריים טובים. אנחנו עסוקים בימים האלה, כשמם כן הם, סרט ימי תשובה. עניינם באמת לעסוק, לעמול, לחשוב, להתקדם, לא להישאר במקום. ודאי בתקופה שלנו נראה שהאחריות על הדבר הזה היא כפל כפליים. זה כבר לא רק משהו במובן האישי שכל אחד דואג לעצמו, צריך לדאוג לעצמו, לחשוב על החיים שלו, על המשמעות של החיים שלו, אלא זה כמובן משהו הרבה יותר כללי, משהו לאומי, תוך ההבנה הפשוטה שיש לנו ערבות הדדית, גם מבחינה רוחנית, וכל אחד שעושה איזשהו חשבון נפש ומצליח לתקן משהו ולעלות במשהו, אז הוא בוודאי מזכה בזה גם את הכלל, וגורם ל... השגחה טובה יותר על עם ישראל. ולכן חשבתי שיש מקום לעיון קצר במסגרת הזמן שיש לנו פה לתפילה שאנחנו מתפעלים כל יום, שלוש פעמים ביום. לפעמים התפילה מרוב שהיא מורגלת ויומיומית, לפעמים היא, זה גורם לנו כבר קצת פחות לעיין בה ולהרגיש ולחשוב, או לחשוב ולהרגיש על מה אנחנו מתפעלים, מה אנחנו חושבים, מה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים את המילים האלה של התפילה שקשורה לתשובה. שיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך והחזירנו בתשובה שלמה לפניך, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. אז יש פה כמה הערות שצריך לשים לב אליהם. דבר ראשון, התפילה היא לכאורה על תשובה, אבל ההתחלה שלה לא עוסקת בתשובה, לכאורה, לא בצורה ישירה על תשובה. שיבנו אבינו את תורתך, קרבנו לעבודתך, ואז אחזירנו בתשובה. אז זה דבר ראשון. דבר שני, מה זה בתשובה שלמה? דבר מעניין, הוא מופיע בעוד שתי ברכות, יש גם גאולה שלמה, רפואה שלמה, אבל מה זה תשובה שלמה? יש תשובה חלקית ויש תשובה שלמה, אז על מה בדיוק, מה צריך להתכוון, מה בדיוק צריך לחשוב, כשמבקשים תשובה שלמה. הדבר השלישי, שהוא מיוחד מאוד לברכה הזאת, זה הסיום שלה. סיום שלה זה ברוך אתה השם, הרוצה בתשובה. וכי השם לא רוצה ברפואה, הוא לא רוצה בהשבת המשפט, מה זאת אומרת הרוצה בתשובה? כל ברכה הייתה יכולה להיגמר בצורה הזאת של הרוצה ב... ודווקא פה, בברכה היחידה, שהסיום שלה הוא הרוצה בתשובה. אז נראה שיש פה באמת אולי כמה נקודות שיכולות ככה באמת להאיר את העיניים ולחזק אותנו בכוונה של הברכה הזאת. אז באמת, מבחינת החלק הראשון, בצורה הכי פשוטה, אנחנו מבינים שכנראה בשביל להגיע לתשובה, ובוודאי בשביל להגיע לתשובה שלמה, שתכף נראה אולי למה הכוונה, יש צורך בשני הדברים הקודמים. השיבנו אבינו לתורתך. כלומר, הבנה פשוטה היא ש
התורה היא חלק מאיתנו, היא חלק בלתי נפרד מאיתנו, כל אחד מאיתנו במעי אמו למד את כל התורה כולה, התורה היא אחוזה בנשמתנו, לכן אנחנו רק צריכים לבקש מאבינו שבשמיים, שהוא אבא שלנו, שאנחנו כמו בנים אליו, שיעזור לנו לחזור ל- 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 למה שאנחנו מחוברים אליו, שזה התורה, וזה דבר שכנראה ייתן לנו הרבה כוח כדי לחזור בתשובה ובתשובה שלמה. כלומר, תורה, ותכף נראה גם עבודה, השיבנו אבינו תורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך, פה לא כתוב השיבנו, כי עבודתך זה או תפילה או קיום מצוות, זה לא משהו מוטבע כל כך כמו התורה שהיא רק צריך לשוב אליה, אלא להתקרב, זה יותר חיי שעה, זה יותר של המציאות האהובית, המציאותית. על כל פנים, התורה והעבודה הם חלק מהתהליך של התשובה. זאת אומרת, נפקא מינה גדולה לעניין הזה, היום בדורנו הרי לפעמים, החבר'ה הצעירים אומרים, תשמע, אני מבחינת תשובה, מבחינת חיבור לכל עבודת השם, אני לא, קשה לי להתחבר, אני לא מחובר, אני לא מרגיש, אני לא זה. אז צריך להבין שתורה היא דרך להגיע לתשובה. כלומר, אם אתה לא יודע עוד איך להגיע בדיוק לתשובה, אז תתחיל דרך תורה. גם על תורה יש מקשים את זה, אני לא מרגיש. אז מי שמחכה עד שהוא ירגיש, הוא, אני אומר תמיד, מהחדר לא מרגישים כלום. משם לא תבוא התשואה. לא מהפלאפון ולא מהחדר. בסוף צריך לבוא ולעבוד. צריך ללמוד וצריך לעבוד, אם זה בתפילה, אם זה במצוות. וזה חלק מהדרך כדי להגיע לתשובה ולתשובה שלמה. להגיע באמת לחיבור. כי המאור שבתורה, הכוח שבתורה הוא מאוד גדול כדי ליצור את הדחיפה לתהליך הזה שבסופו של דבר הוא התשובה. אז זה מבחינת החלק הראשון. חלק השני, כמו שאמרנו, זה בקשה החזירנו בתשובה שלמה לפניך. והתשובה השלמה היא באמת מאוד מעניינת ככה למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים תשובה שלמה. אז נראה שיש בדבר הזה כמה בחינות. בחינה הראשונה היא שבאמת יש תשובה מיראה ויש תשובה מאהבה. כלומר, אנחנו יודעים את זה. ותשובה מיראה היא לא תשובה שלמה, היא באמת מוגדרת כתשובה חלקית. הזדונות שמה נהפכים לשגגות, התוצאה של זה בסופו של דבר היא לא באמת חיבור פנימי ועמוק ושינוי מלא בתפיסת העולם והחיים, כמו שהרב קוק מעריך על זה הרבה באורות התשובה, מה זה תשובה עליונה? מה זה תשובה באמת מאהבה, שהיא באמת מגיעה מהמקום הפנימי, מתפיסת החיים הנכונה, וגם אחריה בדרך כלל יש כבר פחות ירידות, כי זה לא מגיע מדברים יחסית חיצוניים, של פחד מעונש, של יראה כזאת או אחרת, אלא זה מגיע באמת מתפיסה שלמה של אמיתית של החיים. ולכן הדבר הראשון, הוא לבקש שהתשובה שלנו באמת תהיה תשובה שלמה ולא תשובה חלקית. כי בסוף אנחנו חותרים לשם. ולא תמיד זה קל להגיע לתשובה השלמה, כי באמת היא דורשת באמת התבוננות יותר עמוקה, והיא דורשת באמת מהלך פנימי הרבה יותר משמעותי. בסוף הוא הרבה יותר, הוא יותר נכון, הוא יותר שלם, וגם התחושה בו היא הרבה יותר טובה, אבל זה בהחלט דבר שצריך להתפלל עליו, ולא דבר שקורה בצורה פשוטה, בצורה אוטומטית. צורה ראשונית,
ייתכן שאדם יותר מתעורר בהתחלה באמת קצת באמת יותר מהיראה, אם זה מעונשים בעולם הזה, ואם זה דברים ששייכים לעולם הבא, וכל מיני דברים קצת יותר יחסית חיצוניים, אבל הם עדיין נכונים, יש יראה ויש אכן עונש, כל הדברים האלה הם נכונים, וזה, ולפעמים איתם מתחילים, אבל כיוון שהאדם יודע לאיפה הוא רוצה להגיע, והוא יודע שהדבר היותר נכון זה תשובה שלמה, אז לכן בתפילה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לו שהתשובה לא תיגמר ביראה, אלא היא באמת תגיע לתשובה שלמה שהיא תשובה מאהבה. זה הפן הראשון. הפן השני, שהוא אולי נראה לי הרבה יותר משהו שאנחנו פוגשים אותו הרבה פעמים, יש מצב שאנחנו אכן רוצים לחזור, אנחנו רוצים להתקדם, אנחנו רוצים לתקן, אבל המציאות שלנו כרגע היא כזאת שאנחנו מסוגלים לתקן רק חלק מהדברים. ויש מצב שאנחנו עוד לא יכולים לתקן את הכל. יש מה שנקרא, הרב קוק כותב, יש הרבה פסקאות כאלה, הזכרנו את זה השבוע בשיעור אורות התשובה, אבל ככה לשתף את כולם, נגיד בפסקה אחת שבה הוא מזכיר גם את התפילה, בפרק י' ד', פסקה ד', הוא אומר ככה, מה שמוטבעים לפעמים במניעות גדולות, בין בעניינים שבין אדם למקום, בין בעניינים שבין אדם לחברו, לא יעכב כלל את התשובה הרוחנית. וכיוון שמבקשים לשוב אל השם, שווים. והאדם מתחדש כבריאה חדשה. והדברים המעשיים שצריכים לזירוז גדול לתקנם, יצפה עליהם תמיד לתקנם. לשים לב, יצפה עליהם. איך מצפים? בין היתר בתפילה. ויסגל לעצמו מידת השפלות ביותר, כל זמן שלא תיקן איזה דבר. ממה שיש לו לתקן בדרך מעשית. וישתוקק, שימו לב עוד פעם, וישתוקק לתיקון השלם. הוא כרגע רוצה את התשובה השלמה, אבל הוא לא יכול. אבל הוא משתוקק, הוא רוצה שזה יקרה. וממילא יבוא הדבר לידי כך, שיעזרו השם יתברך לתקן הכל בפועל. אבל גם כשלא נזדמן לו עדיין התיקון, בין מצד מניעות חיצוניות, או מצד פנימיות פנימיות, שעדיין אין רצונו תקיף כל כך, וההסכמה לדרכי הטיעונים, התיקונים המעשיים עדיין לא באה לו בהשלמה, מכל מקום, יוחז בתשובה הרוחנית בכל עוז ואומץ. התשובה הרוחנית הכוונה היא לעצם הרצון לתשובה. כלומר, אדם מרגיש בתוכו שאיך שהוא חי היום זה לא שלם, זה לא מספיק, זה לא נכון, והוא רוצה לתקן, הוא רוצה לשנות. זה התשובה הרוחנית, ואת זה יש לו. את ההתעוררות הזאת יש לו, אבל מה שאין לו זה את הכוחות לתקן הכל בבת אחת. אין לו את הכוח עכשיו, הוא מסתכל אחורה, הוא אומר, וואי, אני רוצה שינוי, אני רוצה זה, אבל לבקש סליחה מהחבר ההוא שלפני שנתיים, אני יודע שפגעתי בו, אין לי את הכוחות, את הפדיחה הזאת, לא יכול לשאת את זה. או איזה משהו אחר שהוא מאוד מאוד רגיל בו, ואין לו את היכולת עכשיו, את הכוח המעשי הזה עכשיו, להחליט שזהו, שהוא מתנתק מהדבר הזה, ויותר הוא לא עושה אותו, הוא לא יכול כרגע. אומר לו הרב קוק, תחזיק בתשובה הרוחנית, לך זה בכל הכוח. ויהיה תקיף בדעתו שסוף כל סוף אחוז הוא בתשובה, שהיא עניין יקר מכל מה שבעולם, והרבה בתורה, אפרופו בתורה, במידות טובות, בחוכמה ובהנהגה ישרה בכל מה שאפשר לו, וישפוך שיחו בתפילה לפני קונו, להוציא אל הפועל את חלקי התשובה שעדיין לא יצאו אל הפועל. שימו לב, בעבור עצמו ובעבור כלל ישראל, אור השם בעולם שיהיה בתכלית השלמות. כלומר, זה נראה לי ממש משהו שפחות בתחושה שלי, הוא מאוד מאוד רלוונטי לגבי
אולי לא לכולם, ברוך השם, יש מי שכבר נמצא לגמרי אחוז בתשובה הרוחנית והמעשית, ברוך השם. אבל באמת הרבה פעמים, בעיקר בתחילת הדרך, כשצעירים, אז באמת יש רצון לתקן, יש גם כוח להתחיל, יש רצון לעשות, אבל יש מניעות. מניעות רוחניות, מניעות מעשיות, כל מיני סוגי מניעות שהן לא מאפשרות כרגע ללכת על כל הקופה לגמרי. וחוזר פה הרב קוק שלוש פעמים על ביטויים שקשורים לתפילה. חוץ ממה שהוא אמר בסוף ממש, וישפוך שיחו בתפילה לפני קונו, וישתוקק לתיקון השלם. יוחז במיטת השפלות כדי לבקש את התיקון, יצפה עליהם תמיד לתקנם. איך הוא עושה את זה? בתפילה. שיבנו אבינו תורתך, תעזור לי להיכנס לתורה, ותורה תעזור לי להתקדם בתהליך. והחזירנו, כל בלשון רבים, אני מזכיר לכולנו, כל התפילה היא בלשון רבים, ולכן זה כל הזמן מזכיר לנו שאנחנו מתפעלים לא רק על עצמנו, אנחנו מתפעלים על כל עם ישראל, על עצמנו בתוך כל עם ישראל, כל אחד לפי עניינו, זה לא שרק אנחנו צריכים לתקן, אבל גם לא רק שאחרים צריכים לתקן, לפעמים אתה חושב שאחרים צריכים לתקן, כל אחד יש לו את העבודה שהוא צריך לעשות, אבל גם יש כל מיני חלקים בעם ישראל, יש כאלה שהם, התפילה עליהם היא שיזכו בכלל לתורה, כי הם אולי פועלים המון לטובת עם ישראל, יש חיילים נלחמים היום ועושים המון דברים, ובאמת מסירות עצומה של שראה ביום שישי האחרון, יום איזה, איפה ראיתי את זה, אלוף פיקוד דרום, לא יצא הביתה משמחת תורה. משמחת תורה לא יצא הביתה. בוא נראה אותנו, מישהו שיבוא ויגיד, יאללה הרב, תצדר לי פה חדר, אחיאל, תצדר לי פה איזה אוכל, אני לא יצא הביתה, כי יש מלחמה, לא יצא הביתה. תחשבו על זה, אדם לא יצא הביתה. אז נכון, הוא אלוף פיקוד דרום, אז מה, אבל אנחנו אלוף פיקוד הדרום בתורה. כל אחד יש לו אחריות על משהו. אז לפחות שלא נצא הביתה בזמנים שאנחנו לא צריכים לצאת הביתה. ניחה, יש בין הזמנים, אתה מה נשאר פה לבד, בסדר, אני יוצא הביתה. אבל בזמנים שאנחנו בישיבה, שלא נצא מבית מדרש, אנשים מוסרים את הנפש בצורה מדהימה. כל אחד מכיר גם מסביבתו, סבב שני, שלישי, רביעי של מילואים. כל אחד רואה במשפחה שלו, משרים ילדים קטנים, נשים בהיריון, הכל, הולכים, מוסרים את הנפש. וזה גם אנשים לא דתיים. אבל כואב לנו עליהם שחבל שזה לא מחובר אצלם גם לתורה. אז אנחנו מתפעלים עליהם, מתכוונים על זה, על עצמנו, אנחנו מתכוונים על עצמנו, מה שאנחנו צריכים לתקן. על אחינו רוב הזין, אנחנו מתפעלים שהשם יאיר את דרכם, יחזיר אותם בתשובה שלמה, והם גם כן יזכו להרגיש את השותפות המעשית עם עם ישראל, לא רק דברים אולי רוחניים, אולי הם לומדים, מתפללים, מקווה, שהם גם כן לא יוצאים הביתה ומוסרים את הנפש בתפילה, אבל זה לא מספיק, צריך אנשים שנלחמים, אז מתפעלים עליהם, אבל הכל בלשון רבים, מתפלל כל אחד על עצמו, בתוך הכלל, אבל מה מתפעלים? שנזכה לתשובה שלמה. כלומר, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו לתקן את הדברים שכרגע עוד אין לנו כוח. הוא אומר, מה אני יודע שזה נכון, צריך באמת להיות בבית מדרש כל היום, בטח בשעת מלחמה, אבל אני, קשה לי, אין לי כוח, מה אני אעשה? לא יודע, זה לא עושה לי את זה, אין לי את הדרייב הזה, לבוא, עוד פעם, עוד יום, לבוא, להתיישב וללמוד ולתאמץ. בסדר, אתה רוצה את זה, נכון? אתה רוצה את זה? כן, בטח אני רוצה את זה, הייתי שמח אם היה לי את זה. אז בבקשה, הנה, יש לך כל יום, שלוש פעמים ביום. שיבנו תורתך וקרבנו לעבודתך, זה התפילה. צריך גם להתפלל. להתפלל על זה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו גם לתפילה, זה גם להתאמץ על זה, כל דבר צריך להתאמץ, שום דבר לא בא לבד. אבל אם אנחנו מתחילים את העבודה מלמטה, פיתחו לי פתח, מתאמצים קצת, אבל לא יכולים את הכל, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, והרב קוק חוזר על זה פה כמה פעמים ואומר, שהקדוש ברוך הוא
ישלים את הדברים, פה קרא לכם מקום שהוא כתב את זה ממש בצורה מפורשת, את העניין הזה, ביותו עסוק באמת לתקן את מעשיו, על החלק שהוא יכול, הדבר מובטח שאז יעזרו מהשמיים, גם כן על תקנת העבר. או בפסקה נוספת, ואין ספק שמתוך ההשלמה בכל מה שאין לו מניעות, יזכה השם יתברך לתקן בכי טוב גם את כל הדברים שיש לו עליהם מניעות, שאי אפשר לו לנצחן. כלומר, אנחנו עושים את שלנו, קדוש ברוך הוא רואה את המאמץ שאנחנו עושים על החלק שאנחנו כן יכולים, והוא רואה את הרצון, את ההשתוקקות, לתקן את הכל, להצליח יותר, כי הוא רואה אותנו, מתפעלים שלוש פעמים ביום, בכוונה גדולה, בכאב גדול, חזירנו בתשובה שלמה, לא חלקית, תזכה אותנו שזה יהיה 100%, שזה יהיה לגמרי. אז הוא רואה את ההתחלה שלנו, ואת הבקשה שלנו, אז הוא עוזר, אבל הוא לא עוזר למי שלא עוזר לעצמו, לכן מי שלא יתפלל על זה, לא יכול לחכות ולצפות שיום אחד פתאום זה יקרה, ככה הזמן יעשה את שלו. יש כזה איזה מין איזה, הזמן יעשה את שלו. לא, חברים, הזמן לבד לא עושה את שלו. אולי אתה גדל בגיל, אולי אתה גדל אם אתה עוד בגיל של הגובה, אתה גם גדל בגובה, אבל הזמן לא עושה את שלו בלי שאנחנו עוזרים לו. ולכן אנחנו פה מתחננים ומבקשים, תעזור לנו לחזור בתשובה שלמה. והחלק האחרון, גם הוא חשוב, ואיתו נסיים, ברוך אתה השם, הרוצה בתשובה. בעצם מה שכתוב פה זה את כל אורות התשובה. או חצי מאורות התשובה, נמצאים במילים האלה הרוצה בתשובה. תשובה נתפסת כידוע בספרים, ספרי היראה והמוסר הרגילים, לפני הרב קוק, כמשהו סוג של בדיעבד, זאת אומרת, אדם חטא והוא חוזר בתשובה. אבל האמת, כמו שהרב קוק ככה באמת גילה לנו, כמובן מתוך חז"ל וכולי, מתוך הספרים הפנימיים, שבאמת תשובה היא משהו שהקדוש ברוך הוא ברא לפני העולם. הרוצה בתשובה אומר שהקדוש ברוך הוא רוצה, כל הזמן הוא רוצה שהעולם יהיה בתהליך של תיקון. זה לא, אם זה משהו בדיעבד, אז לא, אי אפשר להגיד הרוצה ברפואה. למה לא טוב להגיד הרוצה ברפואה? כי זה לא נכון, הקדוש ברוך הוא רוצה שמראש כולם יהיו בריאים. אז אם אתה אומר הרוצה ברפואה, זאת אומרת שאתה אומר הוא רוצה שיהיו חולים, ואז הוא רוצה שיהיו בריאים. אבל הוא לא רוצה שיהיו חולים. הרוצה בבניין ירושלים, הוא לא רוצה שירושלים תחרב בכלל. אז מה זה לכתוב הרוצה בבניין ירושלים? לא רוצה בבניין ירושלים, רוצה. אבל בתשובה, תשובה זה לא שהוא, יש חטא, ואז הרוצה בתשובה. אז כאילו רוצה בחטא כדי שתהיה תשובה. לא, רוצה בתשובה זה שהקדוש ברוך הוא ברא ככה את העולם מיסודו, יש כל הזמן מנוע אלוקי שדוחף נשמה, נשמה עולמית וגם נשמה פרטית אצל כל אחד מאיתנו, שהיא דוחפת אותנו קדימה. וזה חיזוק מאוד מאוד גדול, לא סתם מסיימים עם זה כנראה, אני רוצה להציע, שלא סתם חז"ל סיימו עם זה את הברכה הזאת, כי זה חיזוק מאוד מאוד גדול. בעצם חז"ל אומרים לך, תקשיב, אתה לא צריך להמציא משהו חדש. התשובה היא דבר שנמצא בעולם, נמצא בשורש העולם, נמצא בך. כי זה לא רק איזה משהו, איזה מנגנון כנגד משהו. לא, רק תמצא את האמת הפנימית שלך. אתה תראה שאתה כזה, שכל העולם הוא כזה. הקדוש ברוך הוא רוצה בדבר הזה שהוא יניע את העולם קדימה. וכמו שהרב קוק מבאר הרבה, שכל התפתחות שיש בעולם, בכל תחום, גם בתחומים המעשיים, כל איזה מחזור שמישהו משקיע בו, הוא מתקן את העולם, הוא עושה תשובה. למה? כי הוא עושה עולם יותר בריא, יותר טוב, יותר נקי. כל זה חלק מהתשובה, בכל תחום שהוא מקדם את העולם, משהו בתחום של, בכל תחום שהוא, יש תשובה טבעית, גופנית, נפשית, מוסרית, רוחנית, וכמובן עד הדברים הכי גבוהים ועליונים של קרבת השם,
של של תורה, של מצוות, של של התקדמות רוחנית, נבואית ועליונה מאוד. אבל זה מתחיל מהדברים הכי פשוטים, היומיומיים. יש בחור רוצה בתשובה. ולכן זה חיזוק מאוד מאוד גדול מבחינתנו, שאנחנו לא צריכים להמציא איזה גלגל, לא צריכים לחפש איזשהו כוח חיצוני שלא נמצא בנו, אלא זה נמצא בנו, ולכן אנחנו רק צריכים לגלות את זה שזה נמצא בתוכנו, וכיוון שכך, אז אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, וגם מבקשים במילים האלה, הרוצה בתשובה, גם מודים על זה שהוא ברא את זה ככה, גם מבקשים שבאמת הוא יעזור לנו בתהליך, הוא רוצה בתהליך הזה, ולכן שזה יתחבר לבקשה שלנו לחזור בתשובה שלמה על החלק שאנחנו נתחיל, והוא יסייע בעדינו, ושהתשובה לא תהיה תשובה חלקית, אלא תהיה תשובה מלאה וטובה, ולא רק עלינו לבד, אלא זה יהיה שלמה מהבחינה הזאת, שזה יהיה גם לכלל ישראל, לכלל העולם, ובעזרת השם שנזכה בקרוב ממש לתשובה שלמה כללית, ונזכיר לכולם שאנחנו היום 5:30 נפגשים פה בבית המדרש לערב של לימוד